שיעור מאמרים תשע"ג, אנחנו קוראים את מאמר כף ב' בתשע"ו בעמוד קי"ג, זה שיעור מספר 6, שהוא יהיה השיעור האחרון במאמר הזה. למדנו שכאשר אדם בא להתגייר, דיינו שעד כה התנהג כמו גוי בעל מנת לקבל, חשב רק על הפרטיות שלו, התערב בגויים ולמד ממעשיהם, ואתה הוא החליט, אני רוצה להתגייר. דיינו, עכשיו כאשר רוצה להיות בחינת ישראל, להעלות את קרנה של בחינת ישראל שבתוכו, אז לכאורה הגויים צריכים להפסיק להפריע לו ולא להתעלות עליו, לא להשפיל אותו. אבל יוצא שדווקא בזמן זה, בזמן של המעבר, אז הגוי רוצה להשפיל אותו. כל זמן שהוא רצה להיות גוי, יהודי בצורה של גוי, להיות כמו כל הגויים, אז הגויים הסכימו איתו. והגויים לא התנגדו אליו, צד הגוי שבתוכו. אבל ברגע שבא להיות יהודי, אז הגוי מתנגד אליו. לכן חשוב שאדם יעשה לעצמו חשבון לפני שהוא רוצה להתגייר. האם אתה מוכן לקחת על עצמך עבודה? כי אם אתה אומר אני רוצה להיות יהודי, יחד עם זה תאמר אני מוכן לקבל על עצמי עבודה קשה. וכאשר אדם אומר אני רוצה להיות יהודי, לא פעם הוא מתכוון רק לאור שנדמה לו שיהודי מקבל. כמו אדם אומר בכל אחד מהמצוות, אני רוצה ללמוד זוהר. למה? יש בזה אורות גדולים. את האור אני רוצה לקבל. האם אני נהיה מוכן גם לעבוד כל יום וללמוד ולחזור על החומר ולנסות להשיג את הנקודה הפנימית, ואם אני לא יודע אני אקח ספרי עזר ואני למד גם מספרי עזר עד שאני אבין היטב, או שאומר את אור הזוהר אני מוכן לקבל, אבל את העבודה קשה לי, אני לא יכול. אומרים לו, אתה בא להתגייר, דוחים אותו. מה אומרים לו? אומרים לו, לא כדאי לך. זה עבודה קשה. בשביל מה לך? רק אם רוצה ומבין, ודוחים ממנו את כל ההרגשה שיקבל את האור. אלא באים ואומרים לו, אור אתה לא תקבל. לעבוד אתה רוצה בלי לקבל את האור. אם מוכן לקבל את העבודה בלי האור, אז יש טעם לעבוד אותו. אם לא, יש טעם לגיורו, סליחה. אם לא, אין טעם. לכן דוחים את הגרים בשלב ראשון. אולם מטרם גמר עבודתו, אני קורא בעמוד קופיות ג' בטור א', אולם מטרם גמר עבודתו, הוא מוכרח לעבור ירחי לידה. מה עם ירחי לידה? דיינו עליות וירידות בעבודת השם. משום זה, אין מודיעים לאדם את המשמעות האמיתית של ביטול אהבה עצמית, אלא מוכרח לקבל ידיעות אלו לאט לאט. שזה נקרא ירחי לידה. זאת אומרת, אגב שאומרים אישה כי תזריע וילדה זכר, ברור ראשית ילד, אבל האמת היא כדברי רבי יחא, שלא כמו שאנשים חושבים שתכף שמזרים, היינו תכף כשמחליט לגמור את הרצון לקבל, אז תכף וילדה זכר. אומר, אבל אני החלטתי, למה לא קיבלתי? אני רציתי לחזור בתשובה, למה לא קיבלתי ישר את כל האור? איך יכול להיות? אז אומרים לו, תדע לך, כשאתה זורע, דיינו אתה מחליט להיות יהודי, מחליט להתגייר, מחליט להיות בעל טוב, מחליט להיות תלמיד טוב, מחליט להיות אדם ישר, זה לא קורה בבת אחת. לא תכף יולדים זכר, אלא בהיריון, טל ימילתא. צריך פה הריון, ירחי לידה, זמן של הליכה במדבר, זמן שאתה לא מקבל את האורות, לא מקבל את התוצאה הרצויה. ובזה נבחן האדם. לפי ההיריון, לפי ההרהור, באותה מחשבה עליונה, כך יוצא הדבר. דומה הדבר
שאדם יש לו רעיון מופשט, אבל עדיין לא בנה את הפרקטיקה להוציא אותו מהכוח אל הפועל. והולך ורוצה להוציא אותו מהכוח אל הפועל רק על פי הרעיון, בלי לייצר פרקטיקה, בלי לייצר תוכנית. יש לו מחשבה, אני רוצה לבנות בית, והולך ובונה בית, בלי תוכנית בניין, בלי לדעת מה הולך לעשות. ודאי שיפול, כי יהיה לו קשה, הוא לא ידע מה לעשות. בפעם הראשונה שיתקל בבעיה, הוא לא ידע מה לעשות. אבל אם בונה הריון, ובהיריון, יש לו הרבה התלבטויות, והרבה פעמים רואה שבהיריון הזה יש קושי גדול, ולמרות שעדיין לא מקבל שום תוצאה, צריך לעבוד על תכנון, הזמן לתכנון הוא זמן קשה לאדם. ולכן רוב בני אדם רוצים לדלג על שלב התכנון, ולעבור מהמחשבה הראשונית ישירות לביצוע. והמקום הזה של ההיריון, זה מקום הפרוסדור. זה מקום העולם הזה שבו צריכים להכין לקראת עולם הבא. שהם רוצים עולם הבא, אבל ישר, בלי לעבור דרך עולם הזה. בלי לעשות את ההכנה, וזה לא אפשרי. אגם שהסכים לקבור את הרצון לקבל, מה אני מסכים להיות בעולם הבא? הוא יפה מאוד, אבל אולי אתה רוצה עולם הבא בשביל האור, אז בוא קודם תעבוד. אבל הוא לא יודע אפילו מהו הפירוש האמיתי של ביטול אהבה עצמית. הוא לא יודע מה זה, צריך להיפגש עם זה. אלא שעניין ידיעה אמיתית של טיבו של הרצון לקבל, אין אדם יכול להרגיש בפעם אחת. גם לא נותנים לו מלמעלה להרגיש בפעם אחת, כי אחרת יישובר לגמרי. יבוא אדם ויאמר גם ככה, אני נשבר. אומרים לו, אם על זה אתה נשבר, כל שכן היית נשבר, על דבר הרבה יותר גדול. אבל מה שנותנים לך, זה אתה כן יכול לעמוד. למה לא יכול להרגיש בפעם אחת? בפעם שצריכים להכשיר ולהכין. דיינו, שצריכה להיות פה הכשרה, לקנות את הכישרון, ואת ההכנה הראויה. דיינו להכין כלים, שיקוח ביתו לוותר על תענוג אמיתי, שהוא תענוג נצחי. ואם אין לו תרגילים, שירגיל את עצמו בכל פעם לוותר על אהבה עצמית יותר גדולה, לא יוכל לוותר על תענוג אמיתי. לכן נותנים לו תענוגות של צעצורים. נותנים לילדה קטנה לשחק בבובה, ולא ישר בילדה או בילד שלה. היינו, בזמן שאדם מתחיל להיכנס בעבודה כדי להשפיע, אז מן השמיים נותנים לו כל פעם יותר תענוג, אפילו בדברים גשמיים, בכדי שירגיל את עצמו לוויתורים על תענוגים גדולים יותר ויותר. אז למה נותנים לו? שירגיל את עצמו לוויתורים על תענוגים גדולים יותר ויותר, שלא לקבל אותם, אלא בעל מנת להשפיע. ככל שאדם יותר קטן, ככה נותנים לו להתעסק בדברים קטנים. אם גם עליהם הוא לא מצליח להתגבר, אז ודאי שלא ייתנו לו את הדברים הגדולים. ומה הפלא הגדול? שדווקא אלה שמתעסקים בדברים הקטנים, הם תמיד מתלוננים למה את הדברים הגדולים הם לא מקבלים. ומסתכלים על שכניהם ושואלים, אבל למה שכני מקבל דבר כזה גדול? ואם לי נותנים כזה דבר גדול, ודאי הייתי פועל אותו בעל מנת להשפיע. אבל אם נותנים דברים קטנים, צעצועים, שאין לי כוח אליהם, זה לא בשבילי. בגלל זה לא מתגבר עליהם, כי אין לי חשיבות גדולה עליהם. אבל אם הם נותנים לנו חשיבות גדולה לדברים האמיתיים, יכול להיות שהיה לנו יותר קשה. לכן כדאי להתאמן בדברים שנותנים לנו, וממלא ייתנו לנו דברים יותר קשים יותר ויותר, עד שנהיה מאומנים היטב. ובאמור, מובן לנו שמה שאמרו חז"ל, רשעים, נדמה להם היצר הרע כחוט השערה, ולצדיקים כהר גבוה, כך כתוב בסוכה נ"ב. ושאלנו, וכי יש הבדל במציאות? מה המציאות? האם זה הר גבוה או לא הר גבוה? אנחנו רוצים לדעת. מה היצר הרע? הוא הר גבוה או חוט השערה? מה האמת? אלא האמת היא לפי הרגשת האדם בעניין זה. היות שרוצים להכין את האדם שתהיה לו היכולת לקבל את התענוגים הנצחים ועל מנת להשפיע. משום זה נותנים לו בכל פעם יותר תענוג בכל דבר. למה? כדי שזה יהיה בבחינת תרגילים שמהם ילמד באיזה אופן הוא. דיינו, מעלים את משקולת האימון שלו. כל פעם שמים לו משקל יותר כבד.
ומראים לו באיזה אופן הוא יכול להשתמש בכלי הקבלה שלו. הנקרא הרצון לקבל. בכל מקום תהיה לו היכולת לקבל את התענוג ועל מנת להשפיע. אחרת הוא יוותר על תענוג כזה אם לא יתאמן לאט לאט. נמצא לפי שהוא מוכרח לעבור 9 ירחי לידה בכל פעם הוא קונה בכל, על ידי זה הוא קונה בכל פעם כוח הנקרא רצון להשפיע, שאם הוא רושש שזה דבר שמפריע לרצון להשפיע, עברנו לעמוד קופיות דלת, אז יש בכוחו לדחות את הדבר אם הוא רואה שיש משהו מפריע, ואז נקרא בילדה זכר. אני לאחר שכבר עבר עליו התהליך של ירחי לידה, ולא באמצע העבודה. מי שרוצה להוליד באמצע העבודה מוליד נפל. אני תכף שנכנס בעבודה הוא רוצה לראות את כוח ההשפעה שהשיג. אני נהייתי דתי, למה אני לא משפיע? אני כבר לומד בעל הסולם, למה אני לא אדם קדוש? איך יכול להיות שלא נותנים מלמעלה? אבל כתוב, יגעת ולא מצאת, אל תאמן. כך כתוב במגילה דבר. אם כך, האדם חייב לדעת שאם הוא לא מצא, כנראה שלא הייתי הגיע, לא עשה הכנה מספקת. אחרת, אם לא נותנים לו את כוח ההשפעה, אז הוא ברוגז. והרוגז הזה נקרא נרגן, מפריד אלוף, וטוען, לא כבר התחלתי בעבודת הזריעה, ואיפה הפרות שאני צריך להשיג? איך זה שלא נותנים לי? מה, לכולם נותנים, רק לי לא נותנים? למה לי נתנו כזאת אישה? למה לאחרים לא? מה כל כך גרוע? מה, אני לא מתאמץ? הרי אני גם מתאמץ. למה לי נתנו שלא היה לי פרנסה? למה לי נתנו שלא היה לי שכל? למה לי נתנו ש... לא, שאין לי שכל, יש לי הרבה שכל. לא שאני לא בסדר, אני בסדר. זה לא אני, זה הם. רק אם אני נותנים את הסביבה הראויה, בטח שהייתי מתעלה. זה לא בגללי. גם הוא מתרגז על הבורא, וגם מתרגז על מצבו. שמצד אחד יודע שהוא לא ראוי לקבל, מצד שני הוא תולה את זה בסביבתו. אם לא בא הקדוש ברוך הוא. לכן הוא שואל אותו נרגן, מיד כשהזריע, איפה הפירות שאני צריך להשיג? על ידי זה מתרץ רבי יוסי, שהתרם שנתברה עד יום שיולדת, אין מילה בפיה אלא הבלת שלה. אם יהיה זכר, שתרוצו. אגב שעוד לא ילדה, אבל אין הסבלנות לחכות, אלא תרף רוצה ללדת. ולכן, אומר שאין מילה בפיה, אלא זכר, אבל היא צריכה להפוך את זה במקום לנרגנות לתפילה. ואם היא הופכת את זה לתפילה, זה גם אומר שהיא תסכים לעשות מאמץ שיוולד לזכר. ותבוא ותשאל, מה אני צריכה לעשות כדי שיוולד לזכר? ותסכים לקבל על עצמה את ההגיעה, ולא תברח מההגיעה. כי אם מורחים מההגיעה, בסוף התוצאות מגיעות. כי לא נתנו לה ישירות ללדת, מזה שהיא בחרה. ואז יוצא שהיא רוצה להוליד בכל זאת. אז היא הולדת נפל. לכן צריך לדעת שהסדר הוא שכל אחד נותנים לו את מקום העבודה שלו, וצריך לעשות את העבודה במקום עבודתו. ולא לרצות לעשות יותר או פחות. זאת אומרת שכאשר אדם בא להתגייר לעבודה, שיקח בחשבון גם את עניין העבודה. ויותר מזה, בעולם שלנו צריך לקחת את זה בעיקר. כשאתה בא לעשות תנועה, קח על עצמך עבודה.